וכן אליעזר, עבד אברהם, זקן ויושב בישיבה, באדם כמוהו, ודאי שהוא מתאים להשתדך עם אברהם. והייתה לו תשוקה גדולה להתחתן עם אברהם ויצחק, כי מי כמוהו יודע גדולתם ותפארתם, וזה רצון שם שמיים. אחרי הכל, עם כל המעלות האלה ששמענו עליו והניסיון שהוא עמד בו, תקשיבו טוב עכשיו, מה לנו יש נפקא מינה מזה? אחרי הכל, בבחינת הקדוש ברוך הוא, שהוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, כתבו עליו את הפסוק, כנען בידו מוזני מרבה. בהסבר בזה, איך עלה בדעתו שלא תובע אישה ללכת? אז מה זה אומר? מאיפה צמחה המחשבה? סתם מחשבות לא צצות, סתם רצונות לא באים. אז זאת אומרת, מי פתי לא ירצה ללכת לבית אברהם המפורסם בעולם, לגדול הדור בעשיר גדול? מי פתי שלא ירצה? זה כמו שאומרים לך, תשמע, קח 1,000,000 שקל, צא לרחוב, תחלק את זה לעשרה אנשים. אז אתה שואל, ואם אחד לא ירצה לקחת? אז מה עומד מאחורי המחשבה הזאת? ואם אחד לא ירצה לקחת, אז אני אוכל לקחת לעצמי במקום מה? מה הולך מאחורי המחשבה? כשאתה שואל שאלה, יש משהו מאחורי זה, לא סתם שאלת. אז זאת אומרת, רואים פה את הנגיעה, מאיפה היא צצה. אז הקדוש ברוך הוא בוחן כל בן אדם, אין שאלות תמימות, אין שאלות תמימות חבר'ה, אין שאלות תמימות. אז לכן בשמיים בודקים בדיוק, ובזה נתפס שהחשש בא לו מנגיעה שהוא חושב על ביתו, והיה מחזר למצוא עילה שיאמר לו אברהם לפנות אליו להשיא את ביתו. על זה אמרו, אליי כתיב. למה התורה השמיטה את הוו? במקום לכתוב אולי עם וו, כמו שצריך לכתוב מלא, למה כתבה חסר? כדי שתדרוש את מה שהיה מכוון פה בתוך המחשבה שלו, אליי. כשהוא שאל אולי, מאחורי זה היה הכוונה שאם אז אליי. אז התורה מציינת את זה בהורדת הוו, שנדע שמאחורי שאלה יש נגיעה. זאת אומרת, אין דבר כזה מחשבות צצות סתם. אין. אבל זה עבודה. לשבת ולנתח. לכן אמרו חכמים שאדם כל יום לפחות שעה יישב עם עצמו, יעשה חשבון נפש. זה נקרא לחיות בהתבוננות. מה זה להתבוננות? לנתח את המעשים, את הרצונות. מה הולך איתך? מה הכיוון שלך? לאן אתה רוצה להגיע? מה אתה עשית היום? מה אתה מתכוון לעשות? למה אתה לא מתכוון? למה אתה כן מתכוון? מה פה אתה רץ פתאום מהר? למה פה אתה לא רץ מהר? למה ככה? למה זה? למה פה? ככה האדם יברר לעצמו. בתורה מלמד אותנו במילה אחת. אולי בלי וב. כל הסיפור הזה מתחבא שמה.